הכינות לי פה תרגיל, יחד איתכם באו תהיו שותפים לתרגיל הזה, אני ממציא תרגיל לפי את המאוחר בשביל הבחינה. אני רוצה שתשובה אחת תהיה אחד ועוד I, ותשובה שנייה תהיה אחד מינוס I. סבבה? אז כמובן שהפולינום יהיה X פחות אחד ועוד I, X פחות אחד מינוס I. אני מונה איתכם פולינום. פתחתי סוגריים בצורה יעילה, הכפלתי אחד בשני, זה בריבוע פחות זה בריבוע, פתחתי סוגריים X בריבוע מינוס 2X ועוד אחד ועוד אחד. עד כאן אתם איתי? לקחתי את זה, החלטתי להשתיל לכם את המינוס 1, אתם שמים לב, למרות שתכף אתם לא תדעו את זה, אתם רק שותפים כרגע, אז תהיו עניים, וגם הכפלתי ב-X פלוס 3, בואו נראה אם פתחתי סוגריים נכון, אחרת תהיה לי פדיחה בסוף, X בריבוע ועוד 3X מינוס X זה ועוד 2X מינוס 3, אורל, תעבור מהר פה לראות, ויאב, תראו, פתחתי נכון סוגריים, נראה לי ש... עכשיו אני ממציא את התרגיל, אתם לא הייתם כמובן שותפים לזה, עשיתי את זה בחדר שלי עם מזגן חזק ופלורסנט גדול. ועכשיו אני מנסח תרגיל הבחינה, הנה תרגיל הבחינה. תרגיל בבחינה, תרגיל 3 מת, להלן התרגיל, נמצאנו. נתונה המשוואה. x ברביעית מינוס 5x בריבוע ועוד 10x מינוס 6 שווה ל-0. ידוע כי x שווה 1 ועוד i, פתרון של המשוואה מצא את שאר הפתרון או את שאר השורש צד שם, אוקיי. אני משאיר את זה בצד, למרות שאתם כמובן לא מודעים לכך ש... נכון? אתם איתי, כן? מבינים מה שאני עושה. אתם לא מודעים כי פה אתם כבר יודעים את הפתרון. נכון? אנחנו יודעים שהפתרון הולך להיות מה? 1 מינוס I, הפתרון הולך להיות 1, והפתרון הולך להיות מינוס 1. עכשיו תזכורת על כל העולם הזה שנקרא פולינומים, לפי את המאוחר. אז תזכורת ראשונה על העולם שנקרא פולינומים, תזכורת על כל מה שצריך בפולינומי. אחד, כן, מי רוצה להגיד לי מה זה אחד? סכום מקדמים אפס. סכום מקדמים אפס. מי חייב זוכר הכל? סכום היסודים. סכום מקדמים אפס. מה זה אומר שסכום מקדמים אפס? זה אומר ש-X שווה 1 הוא פתרון. תודה. סכום של חזקות זוגיות שווה לסכום של חזקות אי זוגיות, זה אומר ש-X שווה למינוס 1 הוא פתרון. מי שקשר לו עם הסכום הזה פשוט יכול להציב מה? מינוס 1 ולבדוק אם זה נכון. עד לכאן אתם איתי? הלאה. 3. אם נתון P של X מתחלק ב-X מינוס A ללא שארית, אתם יודעים מה לעשות. אם נתון ש-P של X מתחלק ב-X מינוס A בשלישית ללא שארית, אתם יודעים מה צריך לעשות. נכון? מה צריך לעשות? מילה אחת? גם להתקשר לנגזרות. נכון? נגזרת ראשונה ונגזרת שנייה. כמובן שאם יש שארית, אתם גם כן יודעים מה לעשות. נכון? אם אני מחלק ב-X מינוס 3 בשלישית, אז השארית חייבת להיות, אם היא תהיה מאיזה סדר? של בריבוע. 4. אם מקדמים ממשיים. זוכר הכל. אם המקדמים ממשיים, אז תמשיכו אתם, אז מה אנחנו יודעים? שאם Z הוא פתרון או X הוא פתרון, אז הוא נסגר. אני מדגיש בתנאי שהמקדמים ממשיים, לא להמציא את זה על דברים. לא, וכמובן שכך התכנסנו, ויתר מאוחר. תזכורת על ויתר מאוחר לפני שנלך לפתור את התרגיל. AX בריבוע ועוד BX ועוד C שווה ל-0. AX בשלישית ועוד BX בריבוע ועוד CX ועוד D שווה ל-0. AX בריבוע ועוד
AX ברביעית ועוד BX בשלישית ועוד CX בריבוע ועוד DX, זה חדש באותיות, AV, CD, ומה עכשיו יהיה? EG. לא ה-E, ה-E, אלא... שתיים נקודה? שבע שבע. יופי. אז כאן אני יכול לכתוב A, X מינוס X1, X מינוס X2. ופה אני יכול לכתוב A, X מינוס X1, X מינוס X2, אני עושה כמובן את זה מאוד מהר, X מינוס X3, ופה אני יכול לכתוב X מינוס X1, X מינוס X2, X מינוס X1, 3 ו-X מינוס X. עשינו את זה באחד השיעורים, אני כרגע רק עושה תזכורת, כשאני יודע ש-X1 ועוד X2 יתקבל בסוף מה? מינוס B חלקי A, ואני יודע ש... X1 כפול X2 מתקבל C חלקי. בואו נקשיב למילים. התחלתי עם סכומם וסיימתי במחלות. מה פה יקרה? אני אתחיל עם סכומם, עוד מעט נכתוב. אני אסיים עם מכפלתם, עוד מעט נכתוב. ובדרך יהיה לי את מכפלת הזוגות, כאילו שאני בוחר רק שני סוגריים מתוך השלוש. מכפלת הזוגות, x1, x2, ועוד x1, x3, ונזכרנו בדיוק גם למה זה בדיוק קומבינטוריקה, כי אני בוחר שני סוגריים, אם לא משנה לי מי, כי מה זה משנה אם אני מכפיל את x1 ב-x2, ועוד x2 ב-x1, אחרי שלוש אופציות. הראשון הוא תמיד מינוס b חלקי a, השני הוא תמיד c חלקי a, וזה משחק פלוס, מינוס פלוס, אז אני אומר אותו מה? מינוס b. אז זה מינוס D חלקי. רגע, יש צורך להגיד שהשתמשנו בבית המוכח? רק תגיד את המילה בית המוכח אולי. מה יהיה לנו פה? סכומם. עוד מעט נכתוב. ומה יהיה לנו פה? מכפלתם. פה יהיה לנו כל הזוגות. בוא נראה אם אני לא מתבלבל. X1, X2 ו-X1, X3 ו-X1, X4 וסיימתי לשחק עם X1 ואני הולך ל-X2, X3 ואני ממשיך עם X2 ו-X4, וסיימתי לשחק עם X2, ואני הולך ל-X3 ו-X4. עכשיו אני יודע שאני מתחבר לשש גורמים, למה? C של 2 מתוך 4, C של 2 מ-4, נכון? אני בוחר שתי סוגריים מתוך 4 סוגריים, שש גורמים, ופה יהיה לי X1, X2, X3, ו-X1, X2, X4, ו-X1, X3, X4, ו-X2, X3, X4, שזה ארבעה גורמים, אני יודע למה רק ארבעה גורמים, כי זה קומבינציה של... ויהיה לי פה מינוס B חלקי A, ואז יהיה לי מה? C חלקי A, ואז יהיה לי... מינוס B חלקי A, ואז יהיה לי... 2.71 חלקי A, מספיק, אוקיי, אז הנה ויטה... למעלה שנייה, והנה הבאת למעלה שלישית, והנה הבאת למעלה רביעית, כמובן שאתה מוזמן להמשיך. לא ראיתי שימוש יותר למעלה רביעית, אז זה מספיק לי, אל תתפוס אותי במילה, אבל בדרך כלל אנחנו משתמשים בראשון ובאחרון, בדרך כלל. עכשיו בואו נעשה ונראה רלוונטיות לתרגיל שלנו. נתחיל. קודם כל, המקדמים ממשיים. אז אם x שווה ל-1 ואולי זה פתרון, אז גם מה? x שווה ל-1 מינוס i זה פתרון. 1 ועוד מינוס 5 ועוד 10 ועוד מינוס 6 שווה למה? 0 עם חיוך. למה 0 עם חיוך? זה אומר שסכום המקדמים הוא 0. אז אם סכום המקדמים הוא 0, אז זה אומר ש-x שווה 1 הוא פתרון. עכשיו אני אעשה ויטה מורחב, אני אעשה בקרה. אני מוחק פה את כל המונולוג. אז היות ואני... במעלה 4, אני ניגש לויית המורחב. ויית המורחב עובד תמיד, גם כשהמקדמים לא ממשיים וגם כשהמקדמים לא ממשיים. ואני כותב x1 ועוד x2 ועוד x3 ועוד x4, ואז
והבקרה שלי תהיה x1 כפול x2 כפול x3 כפול x4, זה שווה למינוס, רק צריך להיזהר, כי ה-b שלי פה חסר. שמים לב, מה ה-b שלי? 0, נכון? זה ה-a שלי, ה-a שלי 1, ה-b שלי 0, ה-c שלי 5, ה-d שלי 10, וה-e שלי מינוס 6. אז מינוס b חלקי a זה בעצם שווה למה? ל-0. וזה המשתמש לצורך הבקרה, והמכפלה למה צריכה להיות שווה ל-e חלקי a. נכון? מה זה e חלקי a? מינוס 6. עכשיו בואו נתחיל לעבוד. 1 ועוד i ועוד 1 מינוס i ועוד מה? 1 ועוד x4 עליך להיות 0, ושחיינו וקיימנו וקיבלנו את x4. ואנחנו יודעים מתוך ההמצאה של התרגיל שאנחנו צודקים, או 1 ועוד i, 1 מינוס i, 1 שווה למינוס 6, כפלה ומקוצרה 2 כפול x4 שווה למינוס 6, x4 שווה למינוס 3. והנה פתרנו שאלה די יפה ונחמדה בלי להתאמר, כלומר שניצלנו פה את כל מה שעשינו, זה ויתר מורחב, האם זה תקין?